חולמים לעבוד עם הממשלה, אך התהליך נראה לכם מורכב ומתאים לחרישים בלבד? אז אפשר להפסיק לחלום. ברוכים הבאים למערכת יהלום. מערכת יהלום היא ההזדמנות שלכם להרחיב את פעילותכם העסקית ולהיחשף למשרדי הממשלה. יהלום היא מערכת שמפשטת ומייעלת את תהליכי הגשת ההצעות והליכי הרכש הממשלתיים. כך תוכלו להגיש בקלות הצעות מכל מקום ובכל זמן. וגם משרדי הממשלה יוכלו לפנות עליכם ביוזמתם בהליך רכש מקוצר עד 100,000 שקל. ומה עוד? רישום ראשוני מהיר ופשוט, הגשה ועדכון הצעות, ערוץ שאלות ותשובות, העלאת קבצים גדולים, עדכונים חשובים ב-SMS ובמייל. לשירותכם הקמנו מערכת תמיכה נרחבת הכוללת פורטל הדרכה, סרטונים ומענה אנושי. אז למה לחכות? היכנסו כעת למערכת יהלום ופיתחו לעצמכם צוהר להזדמנויות עסקיות חדשות ומרתקות. מערכת יהלום, הדרך הקלה להתקשרות עם משרדי הממשלה.